בוקר טוב של ראש השנה. אנחנו אחרי מאורעות לא פשוטים, אם זה ביפו ובכללי, אבל זכינו אתמול בארוחה, אירחתי פה בדירה החדשה שלי חברים חדשים, וביקשתי כשהיה את הברכה של שימנו והגענו לזמן הזה, ביקשתי לומר תודה שבכלל הגענו לזמן הזה, שזה לא מובן מאליו, שזו ברכה, שבכלל קמנו בבוקר, שבכלל זכינו לעשות את החג הזה. אז הייתה איזו הזקונת דווקא ספציפית בעיר שלי אתמול ב3 בלילה. לא שישנתי, אני הייתי בסידור הבית, אבל זאת הייתה זכות שזכינו להתעורר לעוד בוקר, וירדתי איתה בבוקר לטייל עם זאתי, וראינו במרפסות של אחד המגדלים ממול ילד בן 8 יוצא כזה לבוש מודר של חג, כיפה, ותוקע בשופר ככה לכל המגדלים. היה כזה מתוק, ואנשים יצאו מהמרפסות ומחאו לו כפיים, והרגעים הקטנים האלה שעליהם אנחנו צריכים לומר תודה. אז הנה, שומעים? עוד פעם תוקעים בשופר. פה כולם החליטו לתקוע בשופר, כל אחד בזמנו. איזה כיף. שיפתחו לנו דברים טובים, שנזכה לברכות מדהימות מהחיים האלה, שהטוב יתגבר על הרע, שהאור יתגבר על החושך, שלא נבקש שלא יהיה חושך, כי חושך תמיד יהיה טבעם של החיים, אבל שנבקש שהאור יתגבר על החושך, ושנלמד להגיע אל האור הזה גם מתוך החושך, להבין שזה חלק מהחיים ולפעול מתוך ההבנה הזאת, תמיד בשאיפה לאור, תמיד בשאיפה להתפתחות, לצמיחה, לריפוי. ראש השנה, ראש השנה, ראש השנה אצלי בגינה, וראש השנה הזה מרמה כל חלומות בראש השנה, בראש השנה ליבנו רמה בתפילה נושנה, שפה ושונה תהא השנה אשר מתחילה לה.